שלום לכולם, הגעתם לניו טנקין, טנקי אונליין with דובדב, ואני עדיין זוכר את השם הזה. My name Jeff. כן, וג'ף היום משחק איתנו. ואנחנו ניקח את הנקודה. ואנחנו נברח ונמות ביחד. רק שאני לא אמות, רק אתה תמות. שידרופ עם FPS עם GTX 1070 ו-i5-5500, אתה עם 1070? אהה. זה זבל, אני רק עם 1060. בלי דרופים של FPS. איך לך ישבת מכוער? לקחתי צי. יש פה איזה טנק ממש מוזר שפשוט מסתכל עליי. הוא נזכר לראות עליי. לוקחים לנו את בי ואת איי. אומייגאד. אני רוצה למות. יש לנו פריז בקבוצה? לא, אין לנו, זה לא שלנו. איי. יש לנו פריז, לא? לא יודע, אבל הוא לא שלנו. הקבוצה שלנו סתומים או שזה רק נדמה לי? קבוצה שלנו סתומים, מי ששם פה מיין ויש פה איזה פייר שמנסה לראות על זה. פרשתי המשחק הזה לפני 7 שנים ובכל זאת אני זוכר איך משחקים בו. כל אחד יכול ללמוד לשחק בו תוך שנייה. בוא נגנוב להם את בי. כן, אני לקחתי כבר את איי. אז זה אתה, משה? יש כאן שפט, עומד ליד בי? לא, לא מתקרב. הם לוקחים לנו את בי וסי כל שנייה, אבל. אני על בי. הנה אתה. גם אני רוצה נקודות. תהרוג אותו, תהרוג אותו, תהרוג את זה שמהצד שלך. אתה עם כוח. או, מגנומיוס. מגנומיוס. אני צריך חיים, בוא תתן לי חיים. ייי, נותנים לי חיים. מה זה המאג'יק השחור הזה? למה אתה גזען? ידעת שתגיד את זה, חיכיתי לזה. לא רק את הריקושט הזה, נו. לא יכול. השיחים מסתירים לי. וחיים אין לי. לא, יש לי חיים, נתת לי עוד פעם. שלום חבר. הוא מת? יש איזה קבח. פריז בא אליך, פריז בא אליך, פריז בא אליך. מה זה קבח חוץ? אי מלא. מה זה? כמה טנקים? וואו, הסמוקי שלי חלש. סמוקי זה גוונו. אני צריך להחליף ל... מנצחים אותנו. אולי ריילגן. כן. פריז, פריז, אימאלה. זה מה שמפחיד אותך, פריז קטן ועלוב. כן. שלא יודע לשחק, התהפכתי. לא התהפכתי, הפכו אותי. יש הבדל. הפכו אותי. בשתי המקרים אתה הפוך. נכון. אלא סנדר נקרא להם את הצורה. סנדה. זה אתה הפוך או לא? זה לא אתה. לא, אני... איזה מזל. אנמיז. זה לא הז? לא, זה הב. לא משנה. אני מטומטם, אני אנגלי את שפה קשה. אתה יודע. נדמה לי אני יודע למה אנחנו מפסידים. כי יש להם שפט שמתקמפר על הרמפה הזאת. גם, וגם כי הקבוצה שלנו סתומים. כן, בעיקר, זה... הוא נפל, הוא פשוט נפל, הוא גלש לשם. וואו, איזה עלוב. בלי, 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 בלי. אני לא אוהב את המשחק הזה. אני רוצה לפרוש לדוקים, אתה בא? לא יכול, מצטער. אתה יודע מה? בוא נמצא דוקים אונליין. דוקים אונליין. מה אתה אומר? אם אני מוצא לך דוקים אונליין, אתה בא? מה בדיוק אתה אמור לעשות שם? שחק דוקים, וזה אונליין. אני כבר מתאר לעצמי בראש איך זה נראה. תעזור לי עם שני אלה. אני אברח, אני אלך לאיזידה. אוי לא, אוי לא, כמה אנשים במקום אחד ב... אתה רואה כאן אנשים, אני רואה רק טנקים ואת הקבוצה שלנו. שהם לא אנשים חכמים במיוחד. כן. אבל זה קורה לפעמים. סנדר נחוי, יפי, הוא נפל. פריז, זבל, עזוב אותי. וואי, הסנדר הזה ממש חזק. כאילו, אני מדבר על עצמי. קורי, תעזור לי פה עם ה... אני בדיוק מנסה, יש שם שני איזידות. אתה... הרגתי אחת מהם. אין לך טימייט שייתן לך חיים? ג'ון סינה! נו, תרוג אותו. מאחוריך שבת, הולכת לצלוף בך מכה, בום, אתה מת. אמרתי. ונותנים לו חיים מאחורה. איזה משבר.
רגע, הם יותר מאיתנו? לא, אנחנו הרבה יותר ואנחנו מפסידים. אנחנו... אה, לא, אנחנו לא מפסידים. אנחנו... תקו פחות הזה. זה מוזר. חשבתי אנחנו מפסידים. בלה, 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 בלה. איפה ירדתי אתה? אני שומע... רעשי קרב. רעשי קרב. הכל בגלל המגנומיוס הזה. ככה אני קורא לו, לא מגנומיוס. אני קורא לו ג'ף. כמו השם שלי. אה, יפה. מה הוא נצא לעשות? לקחתי את אי בקל. טוב שלקחת אותו. אוקיי, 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 אוקיי. תודו בום. מלבנתי קצת בשירים נראה לי. אה, זה בסדר, זה קורה. לא, זה המגן שלי. לא. איך הוא הרג אותי? זה לא אפיקו. מגנומיוס הרג אותך. אתה רואה עד כמה זה לא כיף כשמגנומיוס הורג אותך? מה זה מגנום? זה הדבר הגדול והארוך הזה? כן, זה בדיוק מה שזה. מגנום. נדמה לי שזה השם שלו, ואני לא... לא, השני זה סטרייקר, סבבה. אני זוכר. This is how to rap I show you, but for now this rap is over. איך יש לך כל כך הרבה נקודות, תגיד לי, ואתה לא הרגת אף אחד? הרגתי 9 אנשים, זה יותר ממך. כן, אני הרגתי 19, ואתה עוד שנייה עוקף אותי בניקוד. היי. דרוסטו, דרוסטו, דרוסטו. דרסו אותו. איזה כיף למות, אה? ארלסה בל... הנה, מה אתה, כמה אתה רואה סרטונים ברוסית שאתה יודע כל כך הרבה מילים? אני הכי חכם בעולם. אני המצאתי את השפה הרוסית. אמנם אני לא יודע לדבר אותה, אבל כאילו... אה, אז אתה המצאת אותה ואתה לא יודע לדבר בה. זה... ככה זה עובד, לא? כן, כן. זה יפה מאוד מצדך. לעשות ככה. לעצמך. למה לא למדת את זה? למה? אנחנו עומדים לנצח בקרב. לא, יש פה איסידה. איסידה לא נחמד. יש איזה לוזר האיסידה הזה. לדעתי אנחנו יותר מדי טובים, זו הבעיה. יפ. לא מתאים לי לשחק ברמות כאלה, לא מתאים. טוב, אני אחפש דוקים אונליין. דוקים אונליין, חכה, יש לך עוד דקה עד סוף הקרב. אה, שיט. אה, לא, יש פה פריז עם כוח. לא, זה הדבר היחידי שחסר לי בעולם הזה. לא! באמת איזידה עם כוח. רגע, השפט הזה הוא שלהם והוא לא הרג אותי. טוב, עכשיו הוא הרג אותי, לא משנה. תשמע את האפצ'י הכי חמוד בעולם. איזה אפצ'י חמוד. איך הצלחת להגיע לאפצ'י חמוד כזה, לבריאות? אני רוצה למות. תהיה בריא. לא. אז אתה עמדת את הכאן, אוף. הוא לקח לי את הכוח. וואי, מה זה אמור להביע? יש לו כוח ומגן, לברוח. מגן וכוח, צריך לברוח, הא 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 הא. מגן וכוח, חסר לי מוח. גם טוב. לא, לפרוש. למה הוא יורה בי? כי בא לו. אוי, בזבזתי עכשיו כמעט את כל ההגנות. לא. תקפוץ על המוקש שלי, כן, טיפש. היי, אני יורה בקיר כי אני לא מסתכל לאן אני יורה. אני מסתכל על האויבים. כדי להרוג אותם. פאצ'ך, איזה מעבד יש לך. תהרוג את היסידה, תהרוג את היסידה. אתה בדיוק לידי, תן לי חיים. לא אכפת לי, זה... אל תתן לשני חיים, תן לי. כן. תשאיר אותו למות, תשאיר אותו למות. שימות. בוא ניקח את בי, אפילו שאנחנו כבר מנצחים. לא, זוז, נקודות רק שלי. נקודות רק שלי. לא! איך כולם הצליחו להצטרף ורק אני לא. וואי, איזה מקום טוב אני. אה, רגע, זה מקום, ואני לא יכול לכתוב בצ'אט, וואי, אני כזה עלוב. טוב, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם, תנו לייק, אם אתם רוצים עוד פרקים עם דובדב, תנו לייק, ובואו נחפש דוקים אונליין. כן, יאללה, אני מחפש. ואני גומר את הסרטון. יאללה, ביי.